שלום חברים יקרים. למרות המצב הקשה הזה בארץ וכל הקשיים שנתקלנו בהם בדרך, הצלחנו לארגן לילדים קייטנה, לתת להם קצת אור בתקופה החשוכה הזאת. אז ברוכים הבאים לקייטנה אור נצחי. הילדים באים בשמחה ובהתרגשות לעוד קייטנה. הם מכירים חברים חדשים או מחזקים את המערכות היחסים הקודמים שלהם. בזמן הזה מאוד חשוב שלדור החדש הזה יהיו חברים מאמינים, שיחזקו אותם ויעמדו לצידם בתקופות הקשות בחיים. בקייטנה היה הלל מאוד מבורך. ביום הראשון היה לנו ערב הלל, אליו הגיעו קהילות שונות מערים שונים כדי להלל ביחד. וכמובן שגם הקשבנו למסרים חשובים. הפעם קראנו לקייטנה אור נצחי, ובמסרים הסבירו לנו ולימדו אותנו איך להיות אור לעולם, איך אנחנו כמאמינים יכולים להשפיע על החברים לכיתה ועל החברים בשכונה, ואיך אנחנו יכולים לקחת את האור שלנו ולתת אותו לאחרים. וכמובן, איך אפשר לשכוח מכל הפעילויות שהכנו להם. הפעם חילקנו את הקייטנה ל3 קבוצות שהתחרו אחד בשנייה. הם שיחקו והתחרו ומאוד נהנו להיות יריבים של אחד השנייה. כמובן שהפעם גבעתי ניצחו וחילקנו להם מתנות מאוד שוות. וככה הסתיימה הקייטנה המאוד כיפית ומענה. אנחנו מקווים שנתנו קצת תקווה לילדים בתקופה הקשה הזאת, ואנחנו מודים לכל מי שהשתתף ולכל מי שעזר. נתראה בקייטנה הבאה.